אז מה הסיפור הכי מטורף שקרה לכם השבוע? החודש, השנה? כל אחד מאיתנו חווה רגעים מיוחדים, כאלה שרוצים לשמר. שלום לתלמידי התיכון למדעים ואומנויות, אני אסף פרץ ואני יוצר ומפיק דוקומנטרי. אני מזמין אתכם לסדנת דוקו, בה נמצא את הסיפור הזה ונהפוך אותו לסרט אישי. נלמד יחד איך להפוך את הרגעים הקטנים והגדולים בחיים שלכם לסרטים שיעוררו השראה, יגרמו לצחוק או ישנו נקודת מבט. כבר יותר מ-15 שנים שיצירת סרטים היא עבורי דרך לחקור את העולם, להתחבר לאנשים ולספר סיפורים משמעותיים. אני מאמין שלכל אחד יש סיפור ייחודי שמחכה לצאת. עם המצלמה של הטלפון ותוכנת עריכה פשוטה, נגלה את הכוח של הקולנוע. תלמדו איך לתעד את הרגעים החשובים שלכם, איך לבנות סיפור מרתק ואיך להעביר את המסר שלכם בצורה חזקה וברורה. זו סדנה מעשית וכיפית, בסך הכל 6 מפגשים של 1.5 שעה, שבסופה כל אחד מכם יוצא עם סרט קצר משלו. זה יהיה הסרט הראשון שלכם, אבל הוא יכול להיות ההתחלה של מסע מרגש בעולם הקולנוע. מצטרפים אליי?